אמיתי. כאשר האדם מילא את שליחותו, מוציא לפועל את כל תפקידיו שהוטלו עליו למלא בעולם הזה, ולא הותיר אפילו קורטוב מן השליחות שלא מילא ועשה הכל לכבוד שמיים, שוב אין לו מה לעשות בעולם הזה, וצריכו להיפטר מזה העולם וללך לחיי העולם הבא. אלא שהקדוש ברוך הוא חס על אדם שכזה ומוקיר את חריצותו ונאמנותו לעבודת השם, וניצל כל כוחותיו ורגשי ליבו להגדיל כבוד שמיים. לכן מוסיף לו הקדוש ברוך הוא עוד שנות חיים, כדי שיוכל מלא עוד תפקיד בעוד משימה, וכשם שלא מעל בשליחות הראשונה וביצע אותה כהלכה, חזקה עליו שגם השנייה ימלא בשלמות גם את התפקיד החדש שבגללו התארכו שנות חיים. בעיני פנחס, שניצל את כל כוחותיו ומרצו לכבוד שמיים למען ביצוע התפקיד שהוא עד לו מששת ימי בראשית, הוא קידש שם שמיים והשיב את חמת השם מעל בני ישראל, פעולה שבשבילה הוא נברא ושהרעישו את כל העולמות. ואחרי פעולה זו היה חשש שהוא יצטרך לעזוב את זה העולם, שכן הלא כבר עשה את שלו ואין לו תפקיד בעולם הזה. לכן חס עליו הקדוש ברוך הוא ואמר למשה שילך ויאמר לפנחס, הנני נותן לו את בריתי שלום, מוסיף אני לו חיים ומטיל עליו תפקיד אחר, תפקיד של כהונה, תפקיד של שלום, שאותו הוא צריך לבצע ולקיים בעולם. לשם כך העריך השם את חייו והפך אותו מאיש עפר להיות מלאך הברית, שכן לדברי חכמים זיכרונם לברכה, פנחס זה אליהו. ועוד אמרו בסוף עדויות, בחכמים אומרים שאין אליהו בא אלא לעשות שלום, בכל מה שהתפקיד הוא יותר גדול ורב, כך נמשכים יותר חייו של האדם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה בטובת האדם, ונותן לו את האפשרות להוציא לפועל את כל כוחותיו לשם מילוי משימתו ותפקידו. בכל זמן שאין האדם מלא תפקידו, הוא נקרא חסר, שכן לא ישלים את נפשו ולא מלא את יעודו. מאזי דומה הוא כאילו לא נברא, הוא חי, אבל חסר. נעדר ממנו תוכן של שליחות חייו. הוא לא הגיע למילוי אותו דבר הקשור בשורשי נשמתו. אמרו חכמים, זכרונם ברכה, בחמישה מקומות אליהו חסר וב, ובחמישה מקומות יעקב מלא בוב. דיינו שכותבים את השם בחסרון הוב, אצל יעקב ביתרון הוב. וזה רומז על שנתן אליהו ליעקב עירבון. וכתוב, אם ערבת לרעך, תקעת לזר כפיך. ואמר על זה המהר"ל זיכרונו לברכה, כוונת המדרש הזה כי אליהו לא נברא רק לגאול את ישראל. בכל זמן שאין אליהו גומר דבר זה, הנה הוא נחשב כחסר. ובפירוש המלבים, במלכים א', על הפסוק וישאל נפשו למות, כי ראה אליהו שכבר תיקן לצורך עצמו את אשר היה לו לתקן בחיים הזמניים, וראוי כי תשוב נפשו על צרור החיים. ביומר, אז לפי זה אנחנו רואים שכשהם משלימים את התיקון, כאילו, אז אין מקום נשאר ורוצים ללכת. ביומר לא ייקרא שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. אמר על זה השפת אמת, כיוון שיעקב מילא את תפקידו וניצח את המלאך שרו של עשיו, אז אין לו מה לעשות בעולם הזה. הוא בא זמנו להיפרד ולהיפטר מן העולם. לכן הוסיף לו המלאך שם במקום יעקב ישראל, שיש עוד תפקיד גדול בחיים לעשות ולבנות את בית ישראל שבטיה. והוסיפו לו עוד חיים מן השמיים לבצע את המשימה האחרונה. לפי הרעיון הזה, גם מה שנאמר על יצחק, וישוב אברהם אל נעריו, ויצחק החנו,
אחרי העקדה, כן, אז אומרים חכמים ששלחו, הוא שלח אותו אברהם אבינו אצל שם ללמוד ממנו תורה. כלומר, כיוון שיראה איש יצחק את הבריאה ואת העולמות העליונים והתחתונים במעשה עקדה, שהוא מסר לנפשו והגיע בתפקידו לכלי לשלמות, ובזה נתת אמונה לדורות עולם, ואחרי שהוא עשה את כל זה, נעשתה השהות שלו בעולם מיותרת, וסומה היה עליו לעבור לעולם הנצח. לכן שלח אותו אברהם תכף ומיד למשימה אחרת, ללמוד תורה ולקדש עם שמיים בצורה אחרת, באמצעות תפקיד אחר, כדי שיוכל לזכות בחיים ארוכים בעולם הזה. וכן אמרו על חנניה, מישאל ועזריה, שמשעה שעלו מכבשן האש, עוד לא נזכרו שמותן. ולכן הלכו? רבי יוסי אמר, מתו בעין. רבי יהושע בן לוי אומר, שינו את מקומם והלכו להם אצל יהושע בן יהוצדק ללמוד תורה ממנו. הם הלכו כדי לקבל על עצמם תפקיד אחר בחיים. הם החביאו את עינם, את עיניהם, הם החביאו את עצמם בעיני הציבור, כדי למנע מלקצור כיבודים ושבחים העלולים להטביע בהם את הרושם, שהם כבר מילאו את תפקידם והסתפקו במה שעשו. ועל ידי כך יקלקלו את שאיפתם לעשות ולהשיג עוד ויסכנו את חייהם. לכן התחבאו והעלימו את עצמם מעיני מעיני בשר ודם, וקיבלו על עצמם עוד משימה. הלכו ללמוד תורה אצל יהושע בן יהוצדק, ועל ידי זה התארכו שנות חיים. אז מה שכתוב, מתו מן עין, זאת אומרת, שלא יראו אותם אנשים בעיניהם, ישבחו אותם ויקלסו, ואז הם יבינו שהם סיימו את המלאכה, ואז הם ימותו. אז הם הלכו ללמוד תורה, משימה חדשה. אמו של רבי טרפון ירדה לתוך החצר בשבת, והלך רבי טרפון וניח שתי ידיו תחת פרסותיה, והייתה מהלכת עליה, עד שהגיעה למיטה. פעם אחת הוא חלה ונכנסו חכמים לבקרו. אמרה, התפללו הרבי טרפון בני שהוא נוהג בי כבוד יותר מדי. אמרו לה, מה יעביד ליך? אז היא סיפרה להם את המעשה שהוא עשה, ששם את הידיים. אמרו לה, אפילו עושה כן אלף פעמים, עדיין לחצי דבר שאמרה תורה לא הגיע. והמאמר הזה תמוע בעיני החפץ חיים זכר צדיק לברכה. אם בשעה כזו, שבה מותר רבי טרפון על מיטת חוליו, הוא זקוק לרחמים רבים, צריכים להגדיל את פעולותיו הטובות, ובעיקר מצוות כיבוד המים, כדי שיאריכו את ימיו. במקום לעשות כך, עמדו מעטו את זכויותיו, כתרגו עליו, אמרו שעדיין לא הגיע לחצי דבר שאמרה תורה. איך עושים כזה דבר כתרוג על החולה? אלא אין ספק שהחכמים התכוונו להגדיל את מעלתו, להגביר את זכותו, לעורר רחמים בעבורו. איך הם עשו את זה? דווקא על ידי שהם יעטו, פיחתו את מעשיו. הם טענו כלפי כזה ריבונו של עולם, תרחם עליו, עדיין לא מלא את תפקידו בעולם הזה. איך הוא יעבור כל כך מהר מהעולם, בעוד שעדיין הוא לא ביצע את התפקיד שהוטל עליו? ואם אמנם הרבה פעל ועשה, עדיין לא הגיע לחצי דבר התפקיד שהטילו עליו מן השמיים. וכן מספרים הרבי ישראל מקוזניץ', זכר צדיק וברכה, שהגיע לסיבה מופלגת, למרות שהיה חלוש וחולה כל ימה. שאלו אותו במה יאריך ימים, השיב, החיים נפסקים ברגע שאדם מסיים תפקידו עלי אדמות. באנוכי, כל אימת שסיימתי תפקידי והגיע הקיצי, הייתי מקבל עלי תפקידים יעודים חדשים בעבודת השם, וממילא לא יכלו לקחת אותי מן העולם, כיוון שהיה לי עוד מה לעשות בעל מעדה. וסומה על האדם להיזהר שלא יחליף את התפקידים השייכים אליו לתפקידים אחרים שלא הוטלו עליו. עוד דבר צריך אדם לדעת, לא להחליף תפקידים. זה מה שאומרים בתפילת ראש השנה, כי זכר כל היצורים לפניך במעשה איש ופקודתו. לכל אחד יש את התפקיד שלו שהותר עליו, ולא יחטוף את התפקיד שלו שייך לו ואינו מיוחד לו. וכתב על זה הרמב"ן, זכרו לברכה, פרשת ויחי, על החשמונאים שנענשו עונש גדול, אף על פי שהם היו חסידי העליון. ואלמלא הם נשתכחו התורה במצוות מישראל. ואף על פי כן הם נענשו, כי ארבעת בני חשמונאי הזקן, החסיד המולכים זה אחר זה, עם גבורתם והצלחתם נפלו בידי אויביהם בחרב, והגיע עונש בסוף למה שאמרו חכמים זכרו לברכה,
כל מן דאמר מבית חשמונאי כאתנה עבדהו, שנחרטו כולם בעוון הזה, בעבור שמלכו ולא היו מזרע יהודה ומבית דוד. זאת אומרת, הם לא יכלו להיות מלכים. ואפשר גם כן שיהיה עליהם חטא במלכותם, מפני שהיו כהנים. והם הסתוו, תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח ולמבית לפרוכת ועבדתם. ולא היה להם למלוך, רק לעבוד עבודת השם. זאת אומרת, הם החליפו תפקידים. זה לא התפקיד שלכם. אתם כהנים, תהיו כהנים, אתם לא תהיו מלכים. ודבר שני, גם אתם פגעתם במלכות בית דוד. היא ניתנה רק לו, מה פתאום אתם לקחתם את זה? אפילו שהבנתם שבלעדיכם אז לא הייתה תורה וכו'. אבל זה החלפת תפקידים ולכן הם מתו. צריך האדם להיות תמיד עמוס תפקידים, כן? בבני ברק, בין בניין לבניין, יש עוד בניין. בשופר יש בין מבצע למבצע, עוד מבצע. צריך האדם להיות עמוס בתפקידים, ולנצל את כל הכוחות והרגשות שניתנו לו מן השמיים למען הפצת ופרסום כבוד השם ותורתו. צריך האדם לעשות כל השתדלות כדי למלא את התפקידים שהוטלו עליו, ושנגזרו לפי תכונות נפשו ושורש נשמתו. ועל ידי זה יזכה לחיים ארוכים שיגזרו עליו משמיים, כדי שיוכל לבצע ולקיים את כל אשר מותר עליו להגשים. אמן כן יהי רצון. שבוע טוב, שבוע טוב. רבי יחיא.